לפי פרסומים אחרונים, רק 3 מתוך כל 10 פרויקטי דאטה סיינס מגיעים בסוף לפרודקשן. זה אומר ש-70% מהפרויקטים שאנחנו עובדים עליהם, למעשה נופלים בדרך לפרודקשן מכל מיני סיבות שונות. זה יכול להיות בגלל דאטה לא מתאים, או בגלל אתגרים טכניים, ניהוליים, חוסר התאמה בין הפיתוח לביזנס, כל מיני בעיות שונות. אז היום אני רוצה לספר לכם על פרויקט שכמעט נפל בדרך לפרודקשן בגלל הסקייל של הדאטה. אז אני מגיעה לכם מפייפל, וכמו שרובכם יודעים, פייפל מובילה את עולמות האונליין פיימנטס ב-20 שנה האחרונות, עם יותר מ-400 מיליון לקוחות פעילים וכמעט 6 מיליארד דולר בטרנזקציות, וזה רק ברבעון האחרון. כל חישוב או אלגוריתם שאנחנו רוצים להריץ מאחורי הקלעים, כולל אתגר שנוגע לסקייל. תדמיינו שאתם רוצים להריץ איזשהו אלגוריתם על כל הלקוחות של פייפל. לא על סאמפל, ממש על כולם. בפועל יש פתרונות ואלגוריתמים בעולמות המשין לרנינג שפשוט לא מיועדים לסקייל כזה. ואנחנו צריכים לבחור אצלנו אם אנחנו מבטרים עליהם, נותנים להם להגיע ל-70% האלה שלא מגיעים לפרודקשן, או שאנחנו הולכים להילחם עליהם, לעשות את כל הדרך ולגרום לזה לעבוד אצלנו. אז היום אני אספר לכם על פרויקט שבו החלטנו ללכת עד הסוף, ולפתח מימוש חדש לאלגוריתם מוכר, כדי שיתאים לצרכים שלנו. ואיך מתוך הפרויקט הזה צמח פתרון אופן סורס שיוכל לשמש גם אתכם. אז לפני שנצלול לפרטים הטכניים, בשתי מילים עליי, אני טל, אני Machine Learning Scientist בפייפל. אני חלק מקבוצה שמפתחת פתרונות Data Science עבור Data Scientists אחרים. אנחנו מפתחים פתרונות מעולמות הגרף, קלאסטרינג, יוזר מאצ'ינג, סיקוונס הבניגס ועוד. ובתוך הקבוצה הזו, אני מובילה מוצר שמתעסק בקלאסטרינג לביג דאטה. אז על זה אנחנו גם נדבר היום. אנחנו נדבר על פרויקט מעולם הקלאסטרינג, שכמעט נפל בדרך לפרודקשן, אבל בסוף לא. נתחיל מאיזושהי הקדמה על קלאסטרינג, על DBSCAN, האלגוריתם ואיך הוא עובד. נדבר על אלגוריתמים מבוזרים, ואיך הם עוזרים לנו להתמודד עם סקייל גבוה של דאטה. ובסוף נצלול לתוך הפתרון המבוזר של DBSCAN שפיתחנו בפייפל, ואיך דווקא האלגוריתם מעולם הגרפים הביא אותנו בסוף להצליח. אז כמו שאמרנו, בפייפל יש הרבה מאוד דאטה, יש לנו מאות מיליוני טרנזקציות בשבוע. תדמיינו שאתם עובדים בצוות שהמטרה שלו היא בעצם לזהות טרנזקציות חשודות או לאתר אותן. ואתם רוצים למצוא איזשהם טרנדים חדשים בעולמות הפרוד. למשל, טרנזקציות שמיוצרות על ידי בוט ולא על ידי בן אדם אמיתי. יש לכם כמה אתגרים. קודם כל, יש הרבה מאוד דאטה, ולעבור על התראות אחת-אחת לוקח הרבה מאוד זמן. וכמו שאתם מניחים לעצמכם, זמן זה פקטור קריטי כשאנחנו מנסים לאתר פרוד. בנוסף, התנהגויות של יוזרים, בין אם הם טובים או רעים, משתנות כל הזמן. ולכן אין לכם איזשהו לייבל רלוונטי. הטרנדים האלה של הפרוד הם חדשים, ולמעשה אין לכם דאטה מתויג. אז אנחנו רוצים למצוא איזושהי דרך יעילה, לנתח קבוצות של טרנזקציות, במקום לנתח אחת-אחת את ההתראות של הטרנזקציות החריגות. ואחת הדרכים היעילות לעשות את זה היא להשתמש בקלאסטרינג. אז קלאסטרינג בעצם מאפשר לנו לאתר קבוצות של טרנזקציות שיש להם מאפיינים משותפים, בלי שנדע את המאפיינים האלה מראש, ובלי שיהיה לנו כל לייבל לדאטה. יש כל מיני שיטות שונות של קלאסטרינג. היום אנחנו הולכים לדבר על density-based clustering. אז האלגוריתמים האלה, כשמם כן הם, הם אלגוריתמים שמחפשים אזורים צפופים במרחב, אזורים שיש בהם הרבה תצפיות קרובות אחת לשנייה, ושם הם מקימים את הקלאסטרים. הם שימושיים להרבה בעיות שונות. בין אם יש לכם יוזרים חריגים שאתם רוצים לאתר, או לוגים חריגים במערכת, אם אתם רוצים לעשות סגמנטציה ליוזרים או לפיקסלים בתמונה כדי למצוא את הנמר, וגם אם יש לכם נתוני GPS ואתם רוצים להחליט איפה למקם קורקינטים בתל אביב, אתם יכולים להשתמש באלגוריתמים כאלה. יש להם כמה תכונות ייחודיות שהופכות אותם לכאלה שימושיים. אז קודם כל, בהשוואה לחבר המוכר K-Means שכולכם מכירים,
באלגוריתמים מבוססי צפיפות אנחנו לא צריכים להגדיר מראש את מספר הקלאסטרים. וזה בהחלט יתרון, אם תחשבו על בעיית הטרנדים, אני לא יודעת כמה טרנדים יש לי בדאטה. בנוסף, האלגוריתמים האלה יודעים להתמודד, עם רעש או עם תצפיות חריגות, בניגוד לאלגוריתמים כמו K-means ואלגוריתמים נוספים. אז בזכות התכונות האלה, האלגוריתמים האלה מאוד שימושיים גם לבעיית הטרנדים, ולא אתגרים אחרים שיש לנו בפייפל, ובטח גם לכם יש בחיי היומיום שלכם. אז בואו נעשה רגע דיפ דייב או איזשהו זום, זום אין על DBSCAN, האלגוריתם החלוץ בעולמות הדנסיטי בייסט, ונבין איך הוא בכלל מאתר אזורים צפופים בדאטה. או נזכר למי שכבר שמע על DBSCAN. אז לDBSCAN יש שני פרמטרים עיקריים. קודם כל אפסילון זה הרדיוס סביב הנקודה שעליו אנחנו מסתכלים. ומין פוינטס זה המספר המינימלי של נקודות שסביב בשכונה או שיגרום לנו להסתכל על השכונה בתור צפופה. האלגוריתם הזה מפצל או מחלק את הנקודות בדאטה לשלושה סוגים. נקודת קור זה נקודה שבעצם יש סביבה מספיק נקודות אחרות. היא נמצאת באיזשהו אזור צפוף והיא תהווה איזשהו בסיס לקלאסטר. נקודת בורדר, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה, נקודה הכחולה שם, זה נקודה שהיא חלק מקלאסטר, אבל היא לא מרחיבה את הקלאסטר, כי סביבה אין מספיק נקודות אחרות. ונקודת נויז, הנקודה הכתומה, זה נקודה שהיא לא שייכת לאף קלאסטר, ולכן היא באמת נקודת רעש. אז איך האלגוריתם הזה באמת עובד? הוא מתחיל מאיזושהי נקודה רנדומלית בדאטה, ובודק האם היא קור, זאת אומרת, האם יש סביבה מספיק נקודות ברדיוס אפסילון. הוא עושה את זה על ידי איזשהו חישוב מרחק, זה יכול להיות מרחק אוקלידי או כל מרחק אחר. אם כן, אנחנו נתחיל שם איזשהו קלאסטר, ומשם נעבור לאחד השכנים של אותה נקודה, ונבדוק עבורה בדיוק את אותה בדיקה. וככה למעשה אנחנו מרחיבים את הקלאסטר בצורה רקורסיבית, עד שאנחנו מגיעים לאזור שהוא לא מספיק צפוף. אזור שהוא לא מספיק צפוף בדאטה, יגרום לנו לעבור לנקודה אחרת בדאטה סט, וככה לאט לאט אנחנו עוברים על כל הדאטה שיש לנו. למעשה קלאסטר של DBSCAN מתחיל מאיזושהי נקודת קור, נקודת צפופה, ומכיל את כל הנקודות שאפשר להגיע אליהן בלי לצאת מהאזור הצפוף. אז ראיתם את האלגוריתם ואיך הוא עובד, והאתגר שלנו למעשה מתחיל כשאנחנו רוצים להריץ DBSCAN על סקייל גבוה. שומעים אותי בסדר כשאני הולכת אחורה? ייי. אז אנחנו, האתגר שלנו מתחיל כשאנחנו רוצים להריץ DBSCAN בסקייל גבוה. כמו שראיתם, ה-time complexity פה הוא ריבועי, בגלל הרקורסיביות של האלגוריתם, ובמקרה, זה מה שקורה בעצם במקרה הגרוע. ואם יש לי 100 מיליון רשומות שאני רוצה לקלסטר, בין אם זה טרנזקציות בעולם שלי בפייפל, או בין אם זה לוגים או יוזרים או כל דבר אחר בעולם שלכם, בחישוב נאיבי, בהנחה שפעולה תיקח לי מיליונית שנייה, ייקח לי מאות שנים להריץ DBSCAN עם מימוש סטנדרטי כזה של סקיילר. זו בהחלט בעיה. אגב, גם אם יש לכם הרבה פחות דאטה, אבל יש לכם הרבה מימדים בדאטה, אתם עשויים להתקל באותה בעיה, כי החישוב של המרחקים בעצם יושפע מהמימדים שיש לכם בדאטה. אז בשלב הזה אנחנו עוצרים רגע וחושבים מה אפשר לעשות, איך מתקדמים מכאן. ישבנו ביחד, דאטה סיינטיסטים ומהנדסים, ושאלנו את עצמנו, אוקיי, איך אנחנו בכל זאת מריצים DBSCAN על 100 מיליון או 400 מיליון רשומות? אז אולי איזשהו פתרון פשוט יותר יכול לעבוד לנו, איזשהו אלגוריתם אחר, סקלבילי יותר. מה לגבי K-means? שהוא באמת מאוד סקלבילי, קל להריץ אותו על מאות מיליוני רשומות, אבל כמו שראינו קודם, צריך לבחור מראש את מספר הקלאסטרים, הוא לא מתחשב ברעש, אז הוא לא באמת מתאים. ואז אמרנו, רגע, ומה עם איזה סאמפל? קלאסי. העניין הוא שכשמנסים לזהות אזורים צפופים בדאטה, כשאני אדגום, אני עשויה לאבד חלק מהקלאסטרים שלי. זאת אומרת, אזור צפוף יכול במדגם להיראות מאוד לא צפוף. ולכן גם כאן, זה לא מתאים. ואז שאלנו את עצמנו, רגע, איך אנשים אחרים התמודדו עם DBSCAN בסקייל? וגילינו שהרבה מאוד אנשים ניסו להתמודד עם הבעיה הזו. עכשיו לא קריטי שתראו כל פריט ופריט, אבל אפשר לראות שהיו הרבה מאוד מחקרים בנושא הזה בשנים האחרונות,
ורובם התמקדו במקבול או ביזור של האלגוריתם. אז זה מפקס אותנו להבין שהפתרון שלנו צריך להיות מקבילי או מבוזר. ולשאלה המתבקשת שכל אחד מאיתנו שואל את עצמו, נו אז יש איזה פתרון אופן סורס שאפשר לקחת ויאללה נלך לפרודקשן? אז התשובה היא שיש, יש פתרונות אופן סורס וגם ניסינו להשתמש בהם, אבל אף אחד מהם לא היה מספיק רובסטי וסקלבילי באמת להתמודד עם הדאטה שלנו. ובנקודה הזאת עוד פעם עצרנו רגע וחשבנו, הבנו שיש פוטנציאל מאוד גבוה לדיביסקן בסקל גבוה אצלנו בארגון, ואין פתרון קיים. אז לא נותרה לנו ברירה, והחלטנו שאנחנו הולכים לממש מחדש את דיביסקן בצורה מבוזרת בעצמנו. כדי לבזר חישובים, בפייפל אנחנו משתמשים בספארק. אז לטובת מי שפחות מכיר, ספארק זה מנוע מחשוב מבוזר, שמאפשר לנו לחלק את החישובים שלנו בעצם בין מכונות שונות, ולהריץ ככה בו זמנית חישובים. זה מאפשר לנו לתמוך בסקייל גבוה יותר ולקצר זמני ריצה. ספארק משתמש בארכיטקטורה שנקראת דרייבר וורקר. אם יש לנו קלאסטר של X משאבים או מכונות, אחד מהם מוקצה להיות הדרייבר, זה המוח של התהליך, הוא בעצם שולט בחלוקת המשאבים או חלוקת המשימות, וכל שאר המכונות שיש לנו בקלאסטר הן הוורקרים, הם אלה שיבצעו בפועל את החישובים בצורה מקבילית. אז הדרייבר מפצל את המשימות בין הוורקרים, וגם אוסף מהם בסופו של דבר את התוצאות שהן חישבו. אם אני רוצה לקחת איזשהו אלגוריתם קיים כמו DBSCAN, ולייצר לו חישוב מבוזר כזה, כמו שראינו את המבנה של ספארק, אז הקוד שלי צריך לטפל בעצם בשלושה חלקים. החלק הראשון, חלוקת הדאטה. איך בכלל אני מחלקת את הדאטה בין המכונות השונות? החלק השני הוא החישוב המקבילי, שיתבצע על כל אחת מהמכונות בו זמנית. והחלק האחרון זה מרג'ינג, זה בעצם איך אני מאחדת את כל התוצאות הנפרדות האלה, לתוצאה אחת שלמה על הדאטה, שבמקרה שלנו זה DBSCAN על 100 מיליון רשומות. אפשר להקביל את זה קצת להכנת מנה במסעדה. בשלב הראשון אני רוצה לקחת מרכיבים ובעצם לפצל אותם בין העמדות השונות במטבח. בשלב השני, כל עובד בעמדה שלו בעצם מכין את החלק שלו במנה, ובסוף צריך לצלחת את הכל ביחד בצורה מדויקת ולהגיש מנת גורמה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה עבור DBSCAN. חלק הראשון בתהליך שלנו זה חלוקת הדאטה בין המכונות. יש לנו כאן שני שיקולים עיקריים. קודם כל אני רוצה לייצר איזשהו load balancing, אני רוצה לחלק בצורה שווה את העומס בין המכונות. אם תהיה לי מכונה שתקבל הרבה דאטה לעבוד עליו, בסופו של דבר כל החישוב יתעכב בגלל המכונה הזו. את זה אני יכולה להשיג אגב ממש בקלות, אם אני פשוט אפצל רנדומלית את הדאטה בין המכונות. אבל יש לי שיקול נוסף, וזה השיקול של הדנסיטי. אני מזכירה לכם, אנחנו רוצים לממש את DBSCAN, ו-DBSCAN מחפש אזורים צפופים במרחב. אז אני צריכה איכשהו לשמור על רעיון הצפיפות הזה, מה שאני אעבד אגב אם אני אעשה איזושהי חלוקה רנדומלית של הדאטה בין המכונות. אז כדי להתחשב בשני הפרמטרים האלה או בשני השיקולים האלה, אנחנו לוקחים פה השראה מפתרון קיים שנקרא RPDBSCAN, שהוא מציע פתרון מאוד יעיל לשלב הזה של חלוקת הדאטה. הוא בא ואומר בוא ניקח את הדאטה שלנו ולחלק אותו לתאים, ואת התאים האלה נפצל בין המכונות. אז אם זה הדאטה שלי, אני קודם כל מחלקת אותו לאיזשהו גריד, איפה שאין לי מספיק נקודות, אני בכלל לא מייצרת תאים, ואלה התאים שאיתם אני אעבוד במקום הנקודות עצמן. בואו נסתכל על קוביה קטנה כזאת, על תא אחד. התא הזה הוא למעשה איזשהו ייצוג קומפקטי של כל הנקודות באותו תא שטח. למשל כאן יש לי תא שיש בו 13 נקודות, ואני יודעת להגיד מה הקורדינטה של המרכז של התא הזה במרחב. מהנקודה הזאת אני לא הולכת להתייחס לדאטה פוינטס עצמן, לנקודות הלבנות האלה, אלא רק לתא ולייצוג הכללי שלו של הדאטה. אני אבנה את התא הזה בתור קובייה דימדית, כתלות בממדים שיש לי בדאטה, עם אלכסון באורך אפסילון. שאפסילון, נזכיר מ-DBSCAN, זה הרדיוס של השכונה. למעשה בגלל שבניתי ככה את התא, אז אני יודעת להגיד שאם התא הזה הוא צפוף מספיק, יש בו מספיק נקודות, לפחות מין פוינטס נקודות,
כל הנקודות האלה יהיו שייכות בסוף לאותו קלאסטר של DBSCAN. והעיקרון הזה הולך לעזור לי באמת לשמור על רעיון הצפיפות, ובסופו של דבר לקבל קלאסטרים שהם מקבילים לקלאסטרים של DBSCAN. אז מה אני מרוויחה מכל המעבר הזה בין נקודות לתאים? אני מצליחה לעבור מ-100 מיליון נקודות לכמה עשרות מיליוני תאים. זה אומר שבשלב הבא יהיו לי הרבה פחות חישובי מרחקים לעשות על הדאטה הזה. מצד שני, אין טוב בלי רע, נכון? אז מה אני מפסידה? אני מאבדת פה בעצם את המיקום המדויק של הנקודה בתוך התא. אני מתייחסת אליה כאילו היא במרכז התא, ולמעשה זה לא המצב. ולכן יש לי פה איזשהו קירוב שאני עושה. ותהיה לי כן סטייה בהשוואה לתוצאות של DBSCAN. אגב, הסטייה הזאת אנחנו יודעים לחסום אותה, ואנחנו יודעים שככל שגודל התא קטן יותר, אז היא מינורית. אנחנו לא ניכנס כרגע להוכחה המתמטית, אבל מי שזה ממש מעניין אותו, אני אשמח לדבר איתו על זה. אז לקחנו דאטה, פיצלנו אותו לתאים, ועכשיו אנחנו רוצים לחלק את זה בין מכונות שונות. אנחנו נעשה את זה על ידי איזושהי חלוקה רנדומלית בין המכונות השונות, כדי באמת להשיג load balancing, כמו שדיברנו קודם. בואו נסתכל על איזושהי פרוסה של דאטה. אתם רואים שיש לנו פה איזשהו קלאסטר מאורך כזה, ועוד נקודת נויז בודדת. אז קודם כל פיצלנו את זה לתאים. ואחר כך עכשיו אנחנו מגרילים בצורה רנדומלית שני צבעים, ואנחנו בעצם רוצים לעבור מכאן, לפצל אותו, את התאים האלה בין המכונות. אז חלק מהתאים הלכו למכונה הצהובה, וחלק הלכו למכונה הירוקה. אתם יכולים לראות שעצם הפיצול הזה בעצם גרם לשבירה של האזור הצפוף. והמכונה הצהובה לצורך העניין לא יודעת שיש איזשהו תא במכונה הירוקה שממשיך את אותו אזור צפוף ואמור לתת בסוף את הקלאסטר המלא. אז אנחנו צריכים לייצר איזושהי מודעות של המכונות לתאים סמוכים שנמצאים על מכונה אחרת בכלל, בקלאסטר המבוזר שלנו. ואת זה אנחנו נעשה על ידי זה שאנחנו נייצר מיפוי של כל התאים בדאטה. בעצם איזשהו cell dictionary שמכיל את כל התאים שיש לנו בדאטה, ואיפה הם ממוקמים במרחב. את המיפוי הזה נעביר לכל הוורקרים השונים. זה יאפשר להם למצוא תאים סמוכים שנמצאים בקרבת מקום, אבל על מכונה אחרת. אנחנו משתמשים כאן במבנה נתונים שחלקכם אולי מכירים, שנקרא KD3, שזה איזשהו עץ חיפוש שמאפשר חיפוש יעיל ומהיר במרחב. אם כל נקודה בעץ הזו היא למעשה תא בדאטה שלנו, אז אפשר לראות שהתאים האלה ממוינים לפי הקואורדינטות שלהם במרחב. כך אפשר לחפש ביעילות על גבי העץ הזה. אז סיימנו את השלב הראשון, ועכשיו אנחנו עוברים לשלב הפרלל קלאסטרינג. אנחנו רוצים להריץ DBSCAN בצורה מקבילית על כל הוורקרים, כשכל וורקר עובד על התאים שבאחריותו. אז זה מתחיל מלמצוא איזה תאים שהם באחריותך, הם תאי קור, יש בהם מספיק נקודות. כמו שהיו לנו נקודות קור ב-DBSCAN, אז כאן תא קור זה תא שיש בו מין פוינטס נקודות. ולכל תא קור כזה אנחנו רוצים למצוא את השכנים שלו, ממש כמו ב-DBSCAN שעשינו חיפוש שכנים. עכשיו השכנים יכולים להיות על אותו פרטישן, ממש איתי על אותה מכונה מה שנקרא, ואז קל לי למצוא אותם וגם להרחיב באמצעותם את הקלאסטר. והשכנים יכולים להיות בפרטישן אחר או על וורקר אחר, ובשביל זה בנינו את ה-cell dictionary או את המיפוי של כל התאים בשלב הקודם. זה מאפשר לנו בעצם למצוא את הקוביות הצהובות האלה ולהוסיף אותם לקלאסטר. בסוף השלב הזה יש לנו קלאסטרים לוקליים של DBSCAN בכל אחת מהמכונות בנפרד. אז בואו נזכר רגע איפה אנחנו, מה עשינו עד עכשיו. לקחנו דאטה, פיצלנו אותו לתאים, ואת התאים פיצלנו בין מכונות שונות. בכל אחת מהמכונות הרצנו DBSCAN בנפרד, בצורה מקבילית, וקיבלנו קלאסטרים לוקליים על כל אחת מהמכונות. ועכשיו נשאר לנו לצלחת. אז למעשה אם היו לי שלושה וורקרים, או היו לי שלוש מכונות, אז קיבלתי קלאסטרים לוקליים כאלה, כמו שאתם רואים כאן. בכל קלאסטר אפשר לראות שיש תאים שהם בעיקר מאותה מכונה, ועוד איזה תא בצבע אחר, או כמה תאים בצבע אחר, שלמעשה הם נמצאים על מכונות אחרות. ואני רוצה לעבור מהview הזה, לview הזה, זאת אומרת לאיזשהו view שלם יותר, שבו קלאסטרים שהם שייכים לאותו אזור במרחב, בעצם מתמזגים זה עם זה.
האתגר פה הוא באמת בעיקר בתפר, כמו בפאזל של ילדים, שרוצים לקחת את החלק הכתום מהוורקר האמצעי, ולחבר אותו עם החלק הכתום בוורקר הימני. כשמסתכלים על פתרונות קיימים של דיביסקן מבוזרים, אנחנו רואים שאת שלב המרג'ינג הם עושים בצורה טורית, הם לא עושים אותו בצורה מקבילית למעשה. הם אוספים, בעצם הדרייבר אוסף מכל הוורקרים, את התוצאות של הקלאסטרים הלוקליים, ומנסה לבצע את המיזוג או את ההרכבה הזאת של הפאזל על מכונה אחת. עכשיו, דיברנו על הסקייל של הדאטה כאן. זה 100 מיליון או 400 מיליון רשומות. זה לא באמת עובד לעשות את כל המיזוג הזה על מכונה אחת. זה בעצם מקריס את הזיכרון של הדרייבר. כמה שלא ניסינו להגדיל את הדרייבר, ותאמינו לי, ניסינו, זה פשוט לא עובד. ולא הצלחנו לעבור את המגבלה של 20 מיליון רשומות. מה שלא נעשה, לא מצליחים לקלסטר בדיביסקן יותר מ-20 מיליון רשומות. וכאן האמת שזו הנקודה שבה הפרויקט פשוט עמד על סף תהום. ואמרנו, מה אנחנו עושים מכאן? באמת, אנחנו רוצים לקלסטר 100 מיליון רשומות, כל דבר שאנחנו מנסים פשוט לא עובד. ואז הייתה הברקה. בא עומר, האנג'יניר שעובד עם הצוות שלי, אומר, תקשיבי, יש לי רעיון אבל מכיוון אחר, תהי איתי. הוא אומר, בוא ניקח את הבעיה ונעביר אותה לעולם אחר, לעולם הגרפים. אז למה גרף? מאיפה זה בא? קודם כל, גרף מייצג קשרים בין נודים, ויש לנו כאן קשרים בין תאים סמוכים, תאים של דאטה שהם במרחק אפסילון אחד מהשני. אז מבחינה מבנית, אפשר לראות איך זה יכול להסתדר. אחר כך, הצוות אנג'ינירינג שאנחנו עובדים איתו, מאוד מנוסה בעבודה עם אלגוריתמים גרפיים, ועם גרפיים בסקייל גבוה, זה בהחלט יתרון. ובסופו של דבר, קיימים היום אלגוריתמים מבוזרים על גבי גרפיים, שיכולים לאפשר לנו לעשות את המרג'ינג בצורה מקבילית ויעילה. אז אנחנו הולכים על זה. אז איך פתרון גרפי באמת משתלב בחלק האחרון של הפתרון שלנו? אנחנו מייצרים גרף שלם שמכיל בעצם מרכיב את כל החלקים שקיבלנו מהוורקרים השונים. אנחנו מרכיבים גרף שבעצם מאחד את כל הפאזל הזה. אני אזכיר שהקודקודים בגרף הזה הם למעשה תאים בדאטה, והקשתות בגרף הם בעצם תאים שסמוכים אחד לשני, הם נמצאים במרחק אפסילון במרחב אחד מהשני. אחרי שבנינו את הגרף הזה, אתם יכולים לראות שהקלאסטר הכתום והקלאסטר התכלת הבהיר, איכשהו התאחדו אבל לא התמזגו עד הסוף, זאת אומרת הם לא צבועים באותו צבע, הם לא שייכים כרגע לאותו קלאסטר. כדי לענות על האתגר הזה, אנחנו בעצם מריצים אלגוריתם גרפי שנקרא Connected Components. זה אלגוריתם גרפי מאוד יסודי נקרא לזה, שמה שהוא עושה הוא נותן לנו את התוצאה הזו. זאת אומרת הוא מוצא בעצם רכיבי קשירות בגרף, אזורים בגרף שבהם כל קודקוד מחובר לכל קודקוד אחר, וזה למעשה נותן לנו את הקלאסטרים הסופיים. אם תחשבו על האופן שבו בנינו את התאים בדאטה ואת הקשרים בין הנקודות בגרף הזה, למעשה קיבלנו פה קלאסטרים שמקבילים לקלאסטרים של דיביסקן. הצלחנו לשמור על עיקרון הצפיפות. בזכות השימוש באלגוריתם מבוזר, אנחנו בעצם גם את שלב המרג'ינג כאן עושים בצורה מקבילית, כמו שעשינו את שלב הקלאסטרים. ולמעשה זה מה שאפשר לנו לשבור סוף סוף את המגבלה של 20 מיליון רשומות, ולהגיע ולקלסטר אפילו 400 מיליון רשומות. ועכשיו, כשעשינו את כל זה, נשאר לנו רק לחזור מלדבר על תאים ללדבר על נקודות, ואת זה אנחנו פשוט עושים עם ג'וין פשוט. אז אם אתם זוכרים את המשוואה הזאת, עכשיו כשמשתמשים בפתרון דיביסקן שפיתחנו, אפשר להריץ דיביסקן על מאות מיליוני רשומות בכמה שעות בודדות. הפתרון הזה הולך לשמש אותנו בפייפל להרבה מאוד use cases ובעיות עסקיות שונות, ובקרוב הוא יוכל לשמש גם אתכם, כי אנחנו עובדים לחשוף אותו לאופן סורס, שלא יישאר כל הטוב הזה רק בשבילנו. אז לסיכום, סיפרתי לכם היום על אתגר קשה שנתקלנו בו, שכמעט הפיל את הפרויקט שלנו בדרך לפרודקשן. אבל התעקשנו לפתור אותו בגלל הפוטנציאל הגדול שלו להביא value לארגון. אחרי שחקרנו וניסינו פתרונות קיימים, החלטנו לממש בעצמנו את האלגוריתם, ובסוף כשמהנדס יצירתי הסתכל על הבעיה מזווית קצת אחרת, הצלחנו לקחת את הפרויקט הזה לפרודקשן, ובקרוב לשתף אותו גם איתכם. אז לנו זה עבד, ואם הצלחתי לתת לכם פה טיפת השראה לפרויקט הבא שלכם,
אולי גם הוא יוכל להגיע לצד הטוב של הסטטיסטיקה. אז אני מזמינה אתכם לעקוב אחרי הריפוזיטורי של פייפל, לארגוני אופן סורס, מתי שהחבילה הזאת תצא, בקרוב בעזרת השם, ומוזמנים גם לפנות אליי בלינקדאין או פה בהפסקה לכל שאלה. תודה רבה. כן, סורי, לא נשאר הרבה זמן לשאלות. יש זמן לשאלה. כמה ממדים ומה פונקציית מרחק? כי זה לא בהכרח מרחק אוקלידי, כל הבעיות הזה. אז אנחנו עשינו ניסיונות עם כל מיני דאטה-סטס, הממדים נעו בין אזור ה-20 לאזור ה-40, כמובן שהיו כל מיני משחקים עם PCA וניסיונות להקטין את הממדים, אבל זה הסדר גודל. ומה הייתה השאלה השנייה עוד פעם? פונקציית מרחק, זה לא תמיד מרחק אוקלידי. נכון, אז המימוש כאן משתמש במרחק אוקלידי, אבל אנחנו כן רוצים לעשות את זה קונפיגורבילי, כרגע הוא משתמש במרחק אוקלידי. תודה. בכיף. זמן לעוד או זהו? לא. סבבה. אז מי שרוצה מוזמן.